ברשות ראש הישיבה ומרשותו, כמובן ברשות כל הציבור, התבקשתי להגיע ולדון, אולי קצת כסיכום של דיון ארוך של חורף שלם על פרק חזקת הבתים בנושא מגודי כוח הטענה, אבל אני לא רק באתי להיסטור, אלא גם באתי לבנות, אז אני אתחיל ברשותכם בסוגיה של קריב ודריבידי ברבין, ומתוך זה נגיע לכוח הטענה וגם נדון בנקודה הזאת. אני סימנתי את שוט הראש שהציבור ודאי למד גם בשיעורים היומיים וגם בשיעור הכללי שהיה, שוט הראש שדן על ההגדרה של כל דלים גבר. הוא אומר שזה לא דינה וכולי, פלפלו בזה רבות. אני רוצה להסב את תשומת לב הציבור לנקודה לדעתי המרכזית שלא שמים לב אליה בתשובה. מה הנושא של התשובה? מורי שערי, הרב רבי שלמה הלוי, יפה כתבת על הדין שנפסק כל דלים גבר, וגברה יד האחד ותפס, שכנגדו יכול להשביעו שבדין תפס. והדה פסקינן כל דלים גבר, לאו דינה הוא. דמצי למי מהרבה דין פסקו לי כל דלים גבר, וגברה ידי וזכיתי מכוח בדין, ואין לי להישבע. אלא מחמת שאין בדין יכולים לברר של מי הוא, ואין שום אחד מהם מוחזק, אמרו חזל כל דלים גבר, וסמכו חזל לזה, כי אותו שממון שלו ישים נפשו בכפו להילחם, שלו יגזול אחד ממונו, אחר ממונו, והמשקר לא תרח כולהי, וגם יראה שמה ימצא עלי דים לאחר זמן שהוא שלו, ויצטרך להחזירו. וכיוון דלאב דינה הוא, מה צעידך למי מהרשתה בעל ידי בדין תפסת. הנושא של התשובה הוא כן או לא היכולת להשביע שבועת הסת, אחרי הכל דלים גבר. ראובן ושמעון פסקו להם כל דלים גבר, על ארבע, פסקו להם על קרקע כל דלים גבר, גברה יד ראובן על שמעון. הראש מצדיק את הקרוב שלו, רבי שלמה הזה, שהתווכח עם איזה רב אחר בספרד, אני לא יודע מי, לא כתוב. אותו גדול טען שאי אפשר להשביע שבועת הסת אחרי כל דלים גבר. והראש בא להצדיק את העמדה של רבי שלמה, הקרוב שלו, שכן אפשר להשביע. וכל ההקשר של ההסברה של הראש, שכל דלים גבר, זה לא דינה, אלא זה מה שהוא טוען שזה הוא, נאמרת פה לא ביחס להסביר מה זה כל דלים גבר, למה עושים כל דלים גבר, לעומת שניים מוחזים מטלית, דברים מסוג הזה, שזה נושא בפני עצמו שצריך לדון, זה לא היה הקשר של הראש. ההקשר היה להסביר למה כן או לא להשביע שבת הסת. עכשיו, הדברים פלאיים מאוד. איך ייתכן שיש דעה שלא משביעים שבועת הסת בכל דלים כבר? מה הסברה של הדעה הזאת? הרי שבועת הסת זה שבועה כביכול בלי סיבה. מסיתים אותו להודות שהוא על האמת, על הצד שמשהו כאן לא כאמת, מסיתים את אותו אדם שטובעים אותו את השבועה, להודות על האמת, שבגלל הפחד של השבועה הוא בכל אופן יודע על האמת ויפרוש, לענייננו כאן יפרוש משהו טען שזה שלו ותקף והצליח בכל דלים כבר. השבועה הזאת היא שבועה בלי סיבה, לא צריכים ראותות מיוחדות, אנחנו פוסקים להלכה שאפילו כופר הכל בשיטה של מנה לי בידך ואומר להדם, בלי שהוא מודה שפעם הייתה הלוואה ורק אחר כך הוא פורע, גם אז משביעים. תמיד משביעים. תמיד משביעים. מה עלה על דעת מישהו לא להשביע? אני חושב שזאת הנקודה המרכזית של הבנת התשובה. זה גם ממילא יסלח לנו את הדרך להבין את הסתירה כביכול שיש כאן בראש, שבמילים פה הוא כותב, זה לא דינה אלא זה משהו אחר, ובמקומות אחרים הוא מתבטא שזה כן דינה, וגם בזה מפלפלים. אבל שוב,
כל הזמן עסוקים בלהסביר את הקוד דלים כבר ואת המשמעות שלו, ובתשובה מנתקים את זה מהנקודה הזאת של הכן או לא שבועת הסט. כדי לברר את זה, נתחיל ממה שהראש טוען, ונחזור לדעה שהראש תוקף אותה. כשהראש בא להסביר איך כל דעלים כבר, אני אומר בהערת אגב, ברור שלפי שיטת התוספות, בבבא מציע דבב, שלפי דבריהם כל דעלים כבר זה הולך הלוך חזור עד אין סוף, זאת אומרת, ראובן יכול לתקוף, שמעון יכול למחרת היום לגבור להוציא ממנו, מי שמכיר בבבא מציע יודע מפורש, הראש והתוספות חולקים בעניין הזה, אנחנו פוסקים הלכה כהראש, שזה נגמר אחרי, ניצר אחרי סיבוב אחד, ונגמר הסיפור, ברור שלפי תוספות לא שייכת שבועת הסט. אדם, אם הוא רוצה להשביע הסט לפי תוספות, הוא חייב לוותר על הזכות לתקוף. לא ייתכן שאדם ימסור למישהו שבועה, תשבע שהאמת היא שזה באמת שלך, ולמחרת היום הוא יתקוף בחזרה ואיתן זה שלי. אז אתה השבעת אותו, אתה שמחת על השבועה. לפי תוספות זה ברור לי, אני לא בדקתי, זה גם לא נמצא בהלכה, בגלל שבהלכה אנחנו פוסקים כמו הראש ולא כמו התוספות, שזה נעצר אחרי פעם אחת, כל דלים כבר, זה ברור לי כשמש, שלא שייך להשביע, אלא אם כן הוא מוותר על הזכות לתקוף למחרת. מרק תשבע לי, ואם אתה נשבע שלך ונגמר הסיפור, אי אפשר ללכת כאן שתי צדדים, אבל הראש סובר שזה נעצר. אומר הראש כשהוא בא להסביר למה יש שבועת הסט, מה הטענה שלו? עכשיו, לאור זה מה ששאלתי, עכשיו הציבור ישים לב לטענה של הראש. מה הראש אומר? הראש כאילו שלו קושי, למה זה נעצר? אם ראובן תקף וניצח את שמעון, מה בעצם יש לנו לטובת ראובן שבגללו אנחנו עוצרים את המהלך ולא מאפשרים לשמעון לתקוף הלאה? מאותה סיבה שלפני התקיפה הראשונה הזאת, לפני הסיבוב הראשון, לא ידענו אם זה של ראובן או של שמעון, כל אחד מהם שיגבר, לא נוכל להגיד לו, אתה גזלן, כי אנחנו חושבים שהשני בעלים. מה השתנה כאן לחשוב אחרת? התקיפה אומרת משהו? מה זה ראייה? זה לראייה לכאורה לא ראייה, לפחות לא ראייה קונבנציונלית, כמו שאנחנו רגילים לראיות של עדים, רובות, חזקות, כל מיני דברים בעולם. זה כלום. אז פה השאלה, למה באמת עוצרים? אבל הראש, כשהוא אומר את מה שהוא מדבר כאן, הוא מדבר ביחס לשבועה. אומר הראש, הסיבה של המעצור זה בגלל שאנחנו חושבים שזה אמת. אנחנו חושבים, או יותר נכון להגיד, אנחנו מקווים שהניצחון הוא יתגלגל ככה שהצודק כלפי שמעיה ניצח. וזה הסיבה של המעצור. זאת אומרת, חיפוש האמת הוא הסיבה למעצור הזה. כשאנחנו קובעים מי שינצח ינצח, מי שינצח זה יהיה שלו, ויש לנו את הסברה הזאת שהבעלים ימסור את נפשו על הדבר הזה. והשני יגיד, מה לי ולצרה זו, הרי בן גבחו, אם אני אנצח עכשיו בקרב, אבל הוא יביא עדים אז הוא יגבור עליי, אז הוא יוציאו ממני כי מתברר האמת, אז מה יש לי לריב עד כדי כך? התקווה הגדולה שלנו לפחות ברמה של תקווה, שתתגלגל האמת, האמת תצא לאור. אומר הראש, בגלל שהמעצור הוא על בסיס שהאמת יצאה לאור, אז שייך להשביע. מה זה שבועה? שבועה זה הרי הבירור של האמת. למה משביעים? כי עד הצד שמשהו לא בסדר כאן, שהחומר של השבועה יגרום לשקרן לפרוש. אם אנחנו עוסקים בדין של בירורי האמת, ואנחנו תולים תקווה שעל ידי המאבק בין שניהם תצא האמת לאור, אז שייך להשביע שבועת הסט. מה סובר את הדעה השנייה? הדעה השנייה אומרת שאם אנחנו חושבים, שזה לא האמת, הסיבה של המעצור לא קשורה עם האמת, כל המהלך כאן הוא לא נכון, אנחנו בראש של תוספות, באמת אין סיבה למעצור. מה ראובן עדיף משמעון בגלל שהוא ניצח בדוק רב הראשוני הזה, והשתלט על השדה? זה לא אומר כלום.
לא מעיד כלום ולא אומר כלום. אז למה יש מעצור? אם יש מעצור, סימן שהוא מלאכותי. המעצור הוא מעצור מלאכותי. הוא לא מעצור טבעי. הוא מעצור מלאכותי. תכף נגיד את הדוגמה. אם המעצור הוא מעצור מלאכותי, כי אנחנו במרכאות, אני אומר, לא חיפשנו את האמת, לא קיווינו למצוא את האמת, אז פה לא תהיה שייכת שבועת אסת עכשיו. למה? הדמיון שלנו זה שודה דדייני. ההלכה שגם כן למדתם, פלפלתם אותה בדף למד ה'. שודה דדייני, שני שטרות יוצאים על שדה ביום אחד, ואנחנו שואלים של מי זה? אנחנו הולכים לדעת. רובן מגיע, שמעון מגיע, אי אפשר לדעת. אי אפשר לברר כלום. הדיינים עושים מה שבראש שלהם. לפחות לפי שיטת הראש, לא משנה כרגע, כמו רבינו תם, עושים מה שבראש להם. טוריאס, שוחדא דדייני. מי שישלם יותר כסף, נפסוק שזה שלו. זה בלתי אפשרי כמובן, כי אם ישלמו כסף לדיין או לא דיין, אבל הרמב"ם אומר, זה כמו שוחדא דדייני, שודא דדייני. החטא נפלה. בשודא דדייני שייך להשביע. כשאנחנו עוצרים סכסוך, כשהמגמה שלנו, אנחנו אומרים, אנחנו מיואשים מלחפש את האמת, ואנחנו לא רוצים שכן סכסוך על הקרקע, אז הדיין יחליט, והחלטה השרירותית שלו, לא נדבר לפי רשי כרגע, לפי רשבם, אני מתרכז בשיטת רבנותם. ההחלטה השרירותית של הדיין סוגרת את הסכסוך. גמרנו. כל אחד מבין שזה סוג של הפקר בדין הפקר. אנחנו לא מחפשים את האמת, אנחנו לא בונים שאנחנו קולעים אל האמת, אנחנו רק באים לסגור סכסוכים. זה המטרה. אני מקווה שכל הציבור יסכים איתי שאם זה ככה פשוט ידעני, גם לו יאיבנה, שהיה איזושהי סיבה שהם יצעקו אחד בלעת השני, אני קיבלתי את השטר לפניך, רק אין אפשרות בעולם להביא הוכחות על הנקודה הזאת, ואנחנו מיואשים מהנקודה הזאת לחלוטין, אין משמעות לחיפוש האמת עכשיו. זה שהשדה אצל רובן, פשוט ידעני, זה לא בגלל שמישהו חשב שזה של רובן. זה הפקר בדין הפקר, לא מעניין אותי ההיסטוריה, אני עם הפנים קדימה, ואני רוצה לצאת כאן מהסכסוך הזה ולגמור אותו, אז החלטתי שרירותית שזה של רובן. למה ששימון ישביע אותו שזה האמת? הסיבה שרובן מחזיק עכשיו בשדה, זה לא בגלל שמישהו חושב שזה האמת. לזה הראש קורא כאן בתשובה דינה. זה מעשה בדין. זה התערבות מלאכותית של בדין. זה מה שהראש אומר. ולכן אין סתירה בין הראש כאן למקומות אחרים, שהראש אומר שזה... שכל דלים כבר, זה דינה. אין סתירה. מה שאומר כאן שזה לא דינה, זה ביחס לנקודה הזאת. האם המעצור הוא מעצור מלאכותי על דרך הפקר בדין הפקר? זה הצורה של המעצור? או המעצור הוא על דרך שאני חושב, וגם לא בצורה ראועה, שהתבררה לי האמת. אם זה בגלל שהתבררה לי האמת, אומר הראש, אז תשביע. אז הוא אומר, זה לא דינה, זה לא זה מה יעשה בית דין, שבית דין כאן מפקירים ונותנים לרובן. זה הכוונה שלו אומר שזה לא דינה. זה חיפוש האמת, רק אני חושב שבתנאים שנוצרו עכשיו, ככה הכי קל לחפש את האמת. לפי זה, אגב, פשט נפלא, שתי פשטים נפלאים, לא משנה כרגע, אנחנו לא מחלקים מוצאים לראשונים, באיך לקרוא את קושיית הגמרא על רב נחמן, שמר קודלים כבר, למה אנחנו לא עושים שודד עדיין? ככה הגמרא שואלת. הגמרא כאילו מתפלא על רב נחמן. למה אתה עושה כל דלים גבר? תעשה שודא דדייני. מה ישנה? אומרת הגמרא, תתאו לי, אם איקה למי כמלה דמילתא, עולה כלמי כמלה דמילתא, נכון? עכשיו, לפי תוספות, בבא מציע ולפי הראש, השאלה היא שאלה לגמרי אחרת. לפי הראש הוא אוחז שכל דלים גבר זה מעצור, הכל נעצר. מה בעצם השאלה? למה אתה עוצר... בצורה הזאת המזרח ים תיכונית, תעשה את זה בצורה אשכנזית. תקח חליפה, פרק, שים אמבורג, ותחליט את השרירותית של רובן. מה אתה נותן להם לריב עכשיו? זה לא נראה טוב, נכון? זאת השאלה. איך אתה עושה מעצור א' ולא מעצור ב'? לפי תוספות, מה השאלה? תוספות דבר במציאה שאומר שכל דלים כבר
רץ הלוך חזור, הלוך חזור, חזור הלוך, זה לא נעצר אף פעם, תמיד אפשר להמשיך להתקוטט. השאלה היא למה אתה לא עוצר פה, למה אתה נותן לריב עד אין סוף? הרי בשוט את עניין התערבת שרירותית ועצרת. זו שאלה לגמרי אחרת. זה לא אותה שאלה. מה התשובה? לפי תוספות שפה אנחנו אומרים, זה רץ עד אין סוף, תשובת הגמרא היא מאוד פשוטה. כשיש לי תקווה שהאמת יתברר, אני לא מתערב. כשיש לי תקווה שהאמת יתברר, מה פתאום שאני אתערב? אני אומר בינתיים, הוא ייקח או ייקח, אני לא יכול למחות באף אחד מהם, אבל בעזרת השם, האמת מתי שהוא תתברר. אני עכשיו אמור להתערב ולהפקיר ממון על דבר שהתקווה שלי שהוא מחר יתברר, מה פתאום? זה לפי תוספות. אבל לפי הראש, מה הייתה השאלה בתחכום? למה אתה עוצר בצורה הים תיכונית, ואתה לא עוצר בצורה אשכנזית הנעימה? עוד פעם, אומר לפי הראש, כשאני עוצר בצורה ים תיכונית, התקווה הגדולה שלי שמה? שזה מוציא את האמת לאור. נכון? זה מה שהראש אומר. כל דלים כבר, הצורה איך שאני מנתב את המעצור, שזה יצר אחרי פעם אחת, זה צורה שאני מקווה ובונה שהאמת תצא לאור. הרי איקה למקה מלאדה מילתא. ממי למי שזה לא שלו, מה יש לו למסור את נפשו בקרב הזה? השני הרי יוכל להביא ראיות ולסתור. אז יש לי תקווה שאני ייצרתי כאן מעצור שיחשוף את האמת לעיניים שלי, נכון? לא, 100%, אבל זאת התקווה שלי. לעומת שודת דייני, שעבדה התקווה להגיע אל האמת. אם עבדה התקווה להגיע אל האמת, אז מה אני אומר? יאללה, אני מתערב וחותך, רובן, כך וזהו. אז כמו שבשודת דייני לא שייך להשביע עסת, לפי אלה שחולקים על הראש וטוענים שהמעצר הוא דומה לשודת דייני, לא שייך שיהיה כאן את את הדין הזה של של השבוע. והראש אומר, מה פתאום? זה מעצור מתוך תקווה לגלות את האמת, שייך את השבוע. ככה נראה לי שצריך לקרוא את הראש. כמובן, לפי שחולקים על הראש, אומרים שהמעצור כאן הוא מעצור של התערבות מלאכותית שאנחנו מפקירים לטובת מי שינצח, אז השאלה מי שודד דייני לכאן היא עוד יותר גדולה. הרי בשניהם זה מעצור מלאכותי, לפי הדעה השלישית, הדעה שהראש כאילו תוקף כאן, שהם סוברים שיש מעצור, אבל המעצור הוא מעצור של הפקר בדין הפקר למי שיצליח. נו באמת, למה אתה עושה ככה או ככה? אולי, אני לא יודע להגיד טוב, אולי להגיד שכשעבדה כל תקווה, אז לא אכפת לי שהמעצור ייראה כמלאכותי ושאני היוזם שלו, אני קובע שרירותית של ראובן. זה לא מפריע לי, כי כולם מבינים שהאמת לא יכולה לצאת לאור, אז אם כולם מבינים את זה, אז אני אקווה. אבל כשלא מבינים את זה, האמת יכולה לצאת לאור, אז אני מעדיף כאילו להיראות כלא קובע, לא מתערב. האמת היא שאני קובע ומתערב. לפי מה שאמרתי, אני קובע ומתערב לפי החשבון הזה. אבל זה שיטה שלישית. רק אני אומר, הציבור ישים לב שלפי הוויכוח כאן, בהקשר הזה, פשוט הגמרא בדף למד ה', למדדת למד ה', על הסתירה מרב נחמן לכל דלים גבר, צריכה להיקרא בווריאציות שונות לחלוטין, מה השאלה ומה התשובה. זה עולם, עולם לגמרי אחר. עד כאן לכאורה תשובת הראש. אם כן... טוב, אני לא רוצה כרגע להתווכח איתך, אבל תקשיב, אתה חושב שהתבררה האמת, זה כאילו נשמע מדבריך, כאילו באו עדים שזה שלו. כדי לחסוך שבועת הסת, אדם צריך להביא ראייה של עדים. שבועת הסת לא תחסך בלי ראייה של עדים.
אף אחד לא יכול להגיד שמה שהראש כותב כאן זה שווה ערך לעדים, להחליט שזה שלו. לכן לא שייך לחסוך משוות הסת. אמרתי אותו, משוות הסת היא נובעת בלי שום טעם. לא צריך טעם, אין סיבה להמשיב על משביע את ראובן. רק כדי לסחוט הודעה. ברור האמת נוסף, מה שהגאונים חידשו דרך אגב, שעל הסת שלא תובע בבריא, אם לא תובע בבריא ואין שוות הסת מקרדינה דגמרה, תקנת רב נחמן, אז הגאונים חידשו חרם, להחרים, או פעמים ללחוץ על בן אדם כדי שיודע. זה מנגנון שאנחנו תמיד שלי מברר את האמת, אין סיבה לדעתי לא לברר את האמת, אי אפשר להגיד שאם האמת כאילו התבררה, התבררה ברמה של אנן סעדי שנחסוך את השוות הסת, זה נראה לי מאוד קשה להגיד דבר כזה, אף אחד לא תולה בראש שכאילו אות משמיים שראובן צודק ברמה הזאת, וממילא אין סיבה לחסוך שוות הסת, הרי לא מקשה על הראש בפועל, הראש שאומר את כל הסברה שלו, אומר שיש שוות הסת. אז לכן אני מציע את הפירוש ההפוך, שאם אני מוותר על האמת, לא שחשב להשביע, כי הסיבה עכשיו שיש זה אצלו, זה לא ככה. עד... כן. עוד פעם, כאילו, לפי רבנו טעם, במיוחד לפי רבנו טעם, זה על המזל, מה שנקרא. זה כלום, זה אין לזה שום קשר עם האמת. אז הסיבה שכשאתה פוסק זה של ראובן, אתה בעצם מפקיר את הממון, אתה אומר, לא אכפת לי מה היה פעם, לא אכפת לי מה היה פעם, מהיום אתה בעלים. ככה פתרתי את הסכסוך. זה פשוט שיטה לפתור סכסוך. זה לא חיפוש אמת, אנחנו מיואשים מחיפוש האמת. כי לקה למקה מלאדה מילתא. אנחנו מיואשים מחיפוש האמת. כשאנחנו לא מיואשים מחיפוש האמת, אנחנו נגיד המצלים החבר רבי כשיש מוחזק, אנחנו נגיד אולי כל דלים כבר, כשאין מוחזק וכדמה ילך עד אין סוף, או ייעצר, אז צריכים סיבה למה זה נעצר, כמו שהראש אומר, כל זה נכון. אבל כשאתה התייאשת מהאמת ואתה הפקרת, מה אתה רוצה עכשיו? הפקרת, הפקרת. עכשיו אסור להגיד שאני אחליט שהוא יישבה כדי להוכיח את עמדתו, כי זה הטיית דין. זה הטיית דין. למה אתה, ותקשיב, אם אתה אומר, פשוט לדעיין, שהוא צריך, שיש תנאי בדבר הזה, מה זה תנאי? אחר כך משביעים הסת, כן? ואתה רק בוחר למי לעזור, זה פשוט הטיית דין. אסור לך לעזור למישהו לנצח בדוק רב המשפטי. ואתה אומר ככה, אם אני אמסור לך שבועה, אז אתה תנצח. בוא נמסור שבועות תמיד. על כל פלונטר שיש בשס, בוא שרירותית נמסור שבוע למישהו ונעזור לו, ונגיד, אנחנו נשביע אתך שבועת נוטלים ותיטול. כל שבועות הנוטלים שיש לנו לפנינו, יש הסברים מדודים בגמרא בשבועות, למה תקנו, החמירו או הקלו, הכל מדוד. אין אף פעם דבר כזה שבא לי לעזור לראובן, ואני אעזור לו, ואני אגיד לו, תשמע, אני לא יכול לעזור לך סתם. בוא אתה, אני אשביע אותך, ואז אני אאמין לך, ואז אני אתן לך. זה פשוט את הידים, דבר שאסור לעשות. זה לא הטיית דין, זה הפקר בדין הפקר, זה לסגור סכסוך, אני לא דן עכשיו, אין לי כובע של מברר אמת. כשאני בא לברר אמת, אני לא יכול לעזור למישהו לברר אמת, זה אסור לי. אני מתייאשתי מזה, אני מפקיר וממשיך הלאה. אני פשוט פותר סכסוך, אני לא רוצה שיהיה מריבה לנצח על הקרקע הזאת, אז אני מפקיר והולך הלאה. זה לא הטיית דין, זה משהו חדש, בדין בתפקידם כעושים שלום בעולם. אני לא רוצה להראות מאיפה אני לוקח את זה, אני לא יכול להתרחב יותר מדי, זה פשוט הזמן לא יאפשר. כן. זה שאלה, עוד פעם, אני בכוונה לא רוצה כרגע לדבר על רשב"ם, פשוט את דדייני. זה שאלה כבדה, הנושא הזה, האם זה באמת סוג של בירור האמת, או שגם כן זה משהו דומה לרבנותם, אבל עם ניסיון לנחש של מי זה. זה מאוד רחוק, מאוד מאוד רחוק. אתה מסכים איתי שזה מאוד מאוד רחוק. זה רעוע פי אלף ממה שהראש אומר כאן שתקוותי שמת יצאת לאור, מסכים? רעוע פי אלף. אז יש שאלה מה, אני בכוונה הולך עם הרבינו תם. אנחנו נקודה לדבר, אנחנו אומרים, אנחנו מקווים שבאמת, באמת יהיה מי שיתגבר יותר. אבל תקשיב, זה, אבל תקשיב, אבל הראש בגלל זה מסביר את המעצור. לא ניתן לשימון לתקוף בחזרה בסיבוב שני, לא כמו תוספות, נכון? לא ניתן, נכון?
זאת אומרת, זה משאיר רושם מציאותי בעולם הזה ששימון עכשיו לא יכול לתקוף. שימון תפס כגזלן. אז כמה שהראש הזה נראה אולי מומצא, שיהיה ככה, אני לא מחלק ציונים עכשיו לראש. אבל המשקל ההלכתי של מה שקרה כאן, יגרום שבית דין יפרישו את שימון כתוקף עכשיו. קרה כאן דבר גדול. ובשוט את עדיין זה לא ייתכן שזה מה שקרה. קשה להניח דבר כזה שבגלל שבית דין שיערו באיזה אינטואיציה לבבית, שזה של ראובן, בגלל זה עכשיו ששימון יתקוף, הוא יתפס כגזלן. עד כדי כך, אני נעשה קוסם, ואני מתחיל להתנבא של מי זה, ואני כל כך בטוח ביכולות הנבואה שלי, שבגלל זה נגיד ששימון גזלן, אחד אני חושב שגם רשי ורשבם בנויים על זה שקודלים כבר, זה הפקר בדין הפקר. רק איך מפקירים? מפקירים מתוך ניסיון לנחש את האמת. אבל זה, לדעתי זה ככה. טוב, זה דחוף, כי אני פשוט לא אספיק כלום. אבל עוד פעם, בגלל שהסיבה שרובן עכשיו מחזיק, זה לא בגלל שאני חושב שהוא בעלים. הוא מחזיק, אני הפקרתי, לא מנתי מהבעלים, לא מנתי מהבעלים. בכוונה, תנו להתקדם לרשב"ם בקריב דרב דברים, תראו את זה הלאה. השיטה הזאת שנקראת, אתה תראה את זה עוד רגע ברשב"ם. השיטה הזאת שנראית כשיטה, מאיפה היא לקוחה? מאיפה הרעיון הזה מגיע? השיטה הזאת באמת, היא לכאורה שיטת הרשב"ם בקריב דרב דברבין. קריב דרב דברבין זה מעשה פלאי, רבותיי. מה מעשה פלאי שם? היה מריבה על הדקל בין רבידי למישהו אחר שטען שהוא הקרוב של הנפטר. פסקו כל דעלים גבר, רבידי הפסיד, למרות שהאמת איתו, לפי אמת האמת איתו, בוא נניח שזה ככה, שהאמת איתו, אבל רבידי הפסיד בקרב, בשלב הראשון, והדקל היה כמה שנים אצל הטוען השני. יום אחד השתנה, התהפך כאן הקערה על פיה, שתי גרסאות, גרסת רשב"ם בגלל הודעת בעל דין, גרסת הרך, גרסת הגאונים, בגלל שהוא הצליח להבידים שהוא קרוב. ואז יש הלכה שאין ספק מוצאים ידי ודאי. רב חיסדה העביר את הדקל בעקבות ההודעת בעל דין, אני כרגע בשיטת רשב"ם, הציבור למד את זה, רב חיסדה העביר את הדקל, ואחרי שהעביר את הדקל, אז הוא, רבידי טבע את הפירות, ורב חיסדה התפלא, זה השרמים אליו אדם גדול הוא. אמן כסמך מר, כן? אמר, זהו שרמים עליו אדם גדול הוא, אמן כסמיך מר, אהי, הקאמר דנה מקרב נטפי. זה לראות ברגל. מה זה אנה מקרב נטפי? הוא הודה שעה שלי יותר קרב. מה אכפת לי ההיסטוריה הזאת? פילי פלאות, וזה כל הראשונים מסתובבים סביב הנקודה הזאת. מה הטענה שרב חיסדה בגללה מתפלא על רב אידי? מה אתה רוצה שיחזירו את הפירות? הוא טוען שהוא יותר קרוב. הוא טען שהוא יותר קרוב. תוספות, רשב"ם, כולם עמלים ומתעייפים להסביר מה הגמרא מכניסה הטענה כזאת. בואו נראה את הרשב"ם. אמן כשמח לזכות באילן. אהי, ההודעת פיו שמודה עכשיו שאתה קרוב יותר. והיהוד אמר הדשתה ענה קריב נטפי. ואכל פירות בדין כל דלים כבר. וזה שמודה עכשיו, ראו כי נותן לך את האילן מדעתו, אף על פי שלא זכית בו מן הדין. הרשב"ם מכניס כאן, הוא נותן לך את האילן במתנה. אבל אני בטוח שדיברו בשיעורים, האם יש מכאן ראייה למערי בן לב המפורסם, קצות למדלת דלת, חקירה יסודית, איך סמכים על הודעת בעל דין, זה נגד כל הכללים, האם זה יוצא דופן שגם על הודעת בעל דין סומכים, וזה בגלל שאני מאמין לבן אדם ככה אני פוסק, או שהאדם מלאכותית נתן מתנה וכדומה וכו'. פלפלו בזה אני בטוח. קשה לקרוא את הרשב"ם כמו מערי בן לב. א', זה לא יעזור למרי בן לב, כן? כי ההלכה כאביי ורבא שחולקים עם רב חיסדה, אז אם זה המקור של מרי בן לב, נוציא אותו לפנסיה. אבל מעבר לנקודה הזאת, מעבר לנקודה הזאת, כן? מעבר לנקודה הזאת, אם נגיד שרשב"ם בא לנתח כאן, שימו לב, שכל הודעת בעל דין
היא בעצם מתנה, ולכן לא מחזירים את הפירות, כי הוא נותן מתנה רק את הדקל יותר זה. א', כל מה שהקצת יגיד שזה הודעה ואני מאמין, כלול במתנה לפי מרי בן לב. לא שמענו הבדל בין הקצות למרי בן לב, לכמה נותנים. אדם הודה שהוא לבא 100 שקל. אז לפי הקצות אני מאמין שלבא 100 שקל, גובה 100 שקל. לפי מרי בן לב אומר, אני לא מאמין שלבא איתה, אבל אתה נותן מתנה, כמה? 100 שקל. אדם יגיד, שרפתי לפעולי את הבית, על כל תחולתו, כמה נגבה. הרי בעצמו לא יודע כמה הוא שרף. לפי הקצות, אם הוא נאמן לספר שהוא שרף את הבית, אז נברר כמה דברים היו בבית, מקסימום אולי שבת נוטלים, לא משנה כרגע, לא ניכנס בכמה, אם יש גם שבת נוטלים, לפי מה שהדברנו היה בבית, אנחנו נגיד, אנחנו מאמינים שאתה הזקת, זה המשמעות של נזק, כך ביררנו. לפי מרמי לב, אתה נותן מתנה את מה? אדם יכול להגיד לפי מרמי לב, חשבתי שבבית היה רק הרמות של חציר. אין לפי מרי בן לב דברים כאלה. מה שלפי הקצת זה הנאמנות, לפי מרי בן לב זה עובר על ידי שהוא מתחייב את זה. אבל אין הפרשים במחירים, זה מאוד קשה. אבל הכי קשה, רבותיי, שימו לב, וזה אני בכלל, בגלל שדיברתי אז באותה שבת אחרי צהריים, הכי קשה, מה רשב"ם בא להסביר פה? הוא בא להסביר מה רב חסדא אמר, אנא מקרב נטפי, נכון? הטענה של רב חסדא אמר, איך אתה רוצה לקחת את הפירות? הוא טוען שיותר קרוב. כבר הודע. אבל אנחנו לא מבינים את זה. לפי כל הפלפולים שהמוקד הוא שעודת בלדין, היא יש לה נכות עקרונית, לא פה. בכל השעה סקודו, לפי מרי בן לב, יש לעודת בלדין נכות עקרונית, שזה לא נאמנות וזה רק מתנה, ולכן זה נתקע. זה לא קשור לטענה שרב חסדא טוען בגמרא בכלל. הפלפול להכניס את מרי בן לב בדברי הרשב"ם כאן, זה מנתק את הרשב"ם מההקשר של הסבר הגמרא. עכשיו בואו נקרא את הרשב"ם עוד פעם. תפתחו עכשיו, תסתכלו בפנים ברשב"ם. אמן כשמחת לזכות באילן. אהי, ההודעת פיו, שמודה עכשיו שאתה קרוב יותר. שימו לב לרשב"ם. והיהודה מרדשת, אנא קריב נטפי. נו, אז מה? ואכל פירות בדין כל דלים גבר. היה כאן כל דלים גבר. וזה שמודה עכשיו, רק נותן לך את האילן מדעתו, אף על פי שלא זכת במין הדין. ברור ברשב"ם, שהמוקד הוא, שהרשב"ם טוען, היהודי הזה זכה באילן ובפירות מדין כל דלים גבר. כי הוא טען בגלגול הקודם, לפני ההודעה, שהוא יותר קרוב. אז מה זה עשה? זה עשה כל דלים גבר. הרשב"ם כתב את זה למעלה, שהיה דין כל דלים גבר. הוא אומר, עתה הוא גבר, אמר אנא קריב נטפי, ומתוך שלא נודע מי קרוב יותר, החזיק אותו איש בקרקע, לפי שהיה עלם יותר. כדי אמר רב נחמן לקמי, גבי זה אומר שלבתי, וזה מה שלבתי, כל דלים גבר? הוא כבר כתב למעלה שדין כל דלים גבר. מה הוא חוזר על זה עכשיו? הוא בא להסביר את הטענה אנא קרוב תפי. אנא קרוב תפי כשלא היה ראיות, גרם לפסוק כל דלים גבר. כל דלים גבר גרם שהוא זכה בדין, בדקל ובפירות. עכשיו תראו. אפילו אם לפי כלפי האמת השמימית, אתה רב עידי הקרוב, אתה היורש, הבן אדם הזה הוא לא היורש. זה לא מעניין אותי, כי כבר היה מה? כל דלים כבר. אני עכשיו עונה לך. זה היה, שנייה, רגע. זה הבאי ורבה, שנייה. שנייה, שנייה, שנייה. הרי היה כאן כל דלים כבר. והיה כאן מה? הפקר בידין הפקר. אנחנו התערבנו מלאכותית, ומה עשינו? לא אכפת לנו היסטורית האמת של מי הדקל. אנחנו התערבנו ואמרנו שמי שינצח זה שלו. ואם הוא ניצח, אז הדקל באמת נעשה שלו. בגלל שזה המשמעות של הפקר בדין הפקר. נו, אז עכשיו שהוא בא ומודה על האמת, זה לא מבטל, לפי דעת רב חסדא, שימו לב, את המשמעות שבשלב הקודם היה כל דלים גבר, ורבידי, אתה איבדת גם כלפי שמיה את הבעלות על הדקל, אתה איבדת את זה. אלא מה?
בן אדם הזה עכשיו ליבון עוקפו כי הוא רימה, והוא אומר שאתה קרוב יותר, אין בעיה. את מה שהוא נותן לך, נותנים לך איך הדין? תיקח, יפה. רק אחד יודע? רק אחד להגיד כי נותנים לך תיקח? את מה שנותנים לך, תיקח. את מה שלא נותנים לך, מה אפשר לעשות? את הדקל אתה מקבל עכשיו במתנה. לא שהודעת בעל דין היא מתנה. הודעת בעל דין כמו הקצות, זה נאמנות. אבל זה לא יעזור אחרי כל דלים כבר, שהפקרנו את הדקל. אז כל מה שהוא עכשיו נסוג אחור, הוא נותן לך מתנה, הוא זכה בדקל. את מה שהוא נותן, הוא נותן. הוא זז אחורה ואומר לך, תיקח את הדקל, בבקשה תיקח. אם הוא מעצמו לא מביא לך את הפירות, אז מה אתה רוצה ממנו? הוא זכה. כן. זה היה פסק בטעות, אבל זה לא משנה לפי רב חיסדא. פה אביי ורב החולקים. שנייה, הרב, אני כבר מגיע. כן. א', אם זה אפשר בדיני אפשר, אנחנו צריכים דווקא ברוכים גם לכל דעלים כבר. מי אמר שלא? הוא אמר שכן. בסדר, אז אני אומר אותם. לפי החשבון הזה של השיטה הזאת, כמו שפשוט דדיינה, הגמרא בכתובות אומרת, אנא דיינה ומר לב דיינה, רב נחמן אומר לב ששת, אני דיין, ולכן אני יכול לפסוק פשוט דדיינה, ואתה סתם תלמיד חוכם, חשוב מאוד, רב ששת, שם את חלון בכס הקטן, אם אתה לא מעוני דיין, אתה לא יכול לפסוק, לפי השיטה הזאת, גם בקוד דלים כבר זה יהיה ככה, אם זה הפקר בדין הפקר, זה יהיה מסור רק לאנשים שהם דיינים שאני מכוח להפקר. דבר שני, אנחנו יודעים שבכל השאר כתוב שהודעת בעל דין כמעדים דמי, ולא כמתנה, זה שהוא מודה... אבל מתי יעזור, למתי יעזור, שנייה, אבל מתי יעזור להודות? כשאתה עסוק באמת, אם האמת היא שמה? שהסיבה שהקרוב הזה זכה, הוא שטען שהוא קרוב, לא יודע אם הוא קרוב או לא קרוב, אבל הוא שטען שהוא קרוב, הוא זכה כי אתה חשבת שזה האמת, אם אתה הלכת חשבת שזה האמת, ועכשיו מתברר שטעית, אז תזיז את זה, תיקח את זה בחזרה. אבל אם אתה לא חשבת שזה האמת, אתה בגלל המבוכה שלא היה מה לעשות, באותו שלב לא היה מה לעשות, הפקרת ואין הליכים, כמו שהרב העיר מקודם, הרב ששיבה, לבטל את ההפקר הזה, אז מה אפשר לעשות עכשיו? לפי רב חיסדא, גם אם יבואו עדים. נכון, לפי רב חיסדא גם יבואו עדים לכאורה. נכון. ואם הוא יחזור בו לפני שרבידי עושה קניין על הדקל, אז הוא לא נתן... נכון, גם זה נכון. איפה כתוב שלא? לפי רב חיסדא, מה המשמעות של הודעה? אבל הרשב"ם כותב שזה מתנה וזה לא הודעה, נכון? אבל זה לא מה שהרשב"ם כותב, אתה עכשיו מצאת את התוספות, נכון? התוספות אומרים, הוא לא ממש הודה, הוא לא מתכוון להודות. יש בתוספות כאילו דחקים. זה לא מה שכתוב ברשב"ם. תסתכל ברשב"ם אותם. רבותיי, שימו לב, אני נתתי אשור בשבת אחרי צהריים, אמרתי, המילים של הגמרא קדושות, והראשונים מתאמצים להסביר את המילים של הגמרא. ורק בדלת ברירה, ראשון נגד הגמרא עליו בדווקא, הגמרא בדוחק. המטרה והמאמץ, וראש הישיבה יגיד יותר טוב ממני, שמחפשים הראשונים להסביר את מה שכתוב במילים של הגמרא. ותמיד ככה, תקרא עוד פעם רשב"ם, תסתכל, אמן כסמכת, נזכות באילן, אהי, ההודעת פיו שמודה עכשיו שאתה קרוב יותר. והיהוד אמר, עד אשתה נקריב נטפי. ואכל פירות בדין כל דלים כבר. מה הוא מכניס את זה? מה אכפת לי השלב הקודם? עכשיו הוא הודה, נגמר. וזה שעודה עכשיו, הרי הוא כן נותן לך את הלמידה, אף על פי שלא זכית בו מן הדין. הדברים ממש כתובים ברשב"ם, אני אולי קצת הרחבתי להסביר את זה, אבל זה כתוב ברשב"ם שהכל דלים כבר, הוא הסיבה להתקלה שלא מחזירים את הפירות. זה כתוב, אחרת הרשב"ם כאן לא הסביר כלום, לא הסביר לו את הגמרא ולא הוסיף כלום כשהוא אמר כל דלים כבר. רבותיי, זה בדיוק הפוך. לא ללמוד מכאן שרשב"ם סבר כמו במרים אליו, אפילו בדעת רב חיסדא. עכשיו השאלה שראש הישיבה שואל, אז מה יקרה כמו שהבחור שואל, מה יקרה אם יבוא עדים וכדומה? הרי הודעת בדין זה כמו עדים, זה בדיוק מה שאביי ורב החולקים עם רב חיסדא. אביי ורב אומרים, אני לא יודע איך ננסח את זה, אם אפשר לבטל את מה שעשינו, או שמראש עשינו על דעת שלא יתברר האמת לעולם. אני אתן לציבור דוגמה, דוגמה רחוקה למצב כזה בדיוק. כולם יודעים פה בציבור שחזל לכלו שאם עד אחד אומר, מת בעלה של אישה זו יכולה להתחתן.
וזה כולה שצריכה הסבר. איך ייתכן צריך שני עדים להתיר אשת איש, אישה מוחזקת אשת איש, דבר שברבה צריך שני עדים להגיד שהיא התגרשה או התאלמנה? איך המכניקה שאם בא עד אחד ואומר שמת בעלה של האישה הזאת, אז היא מותרת? כולם יודעים מהשאלה הזאת. שלוש שיטות מרכזיות בראשונים, אני מתרכז רק בשיטת רש"י במסכת שבת. רש"י כותב, אף כאילו רבנן לקידושין מיני. זה התערבות מלאכותית. מה ההתערבות? אני מאמין לעד שבעלה מת, כי אם אני לא מאמין לעד, אני לא אעשה את זה. אבל זה שאני מאמין לבן אדם מבחינה עיתונאית, זה לא עוזר לי חוקית. חוקית צריך שני עדים, לא עוזר, אני מאמין לך. יבוא משה רבנו יגיד לי, רובן לבא משימון 100 שקל, אני מאמין לו, אבל משה רבנו זה לא שני עדים, אפשר להוציא ככה ממון. שני עדים אין כאן, מה אני אעשה? אין כאן שני עדים. אשר על כן, חז"ל עשו תקנה, רש"י בשבת אומר, לקראת סוף המסכת, שזה אף כאילו רבנן לקידושין מיני. אני מאמין לו, זה לא עוזר לי, אני מפקיע את הקידושין. ולכן אני אוכל להתחתן, כי בעצם לא יש את איש. של אבני מילואים, או החתן שלו, לא זוכרים, זה אבני מילואים, החתן שלו בהגהה, אני לא מבין. הגמרא ביבמות, משנה ביבמות אומרת, שאם הבעל חוזר, אז מה הדין? תצא מזה או מזה, והוולד ממזר מזה או מזה, ומהשני, הוולד ממזר דאורייתא. מהראשון רק ממזר דרבנן, והגמרא מפלפלת אם מותר או עשות חתן בממזרת. מהשני, הוולד ממזר דאורייתא. מה שייך לדון? הפקענו את הקידושין, מה קרה? מה? או. מה, כל מה שאנחנו הפקענו, לפי החשבון הזה, זה על הצד שלא יתברר לעולם, אז הפקענו. על הצד שהוא מת, הצד שלא יתברר לעולם, הפקענו. אם יתברר, אז לא. אז מצד אחד אתה אומר, יש כאן תקנה מלאכותית להתערב, להפקיע קידושין, ובו זמנית אתה אומר שאם תתברר האמת, הכל יתפוצץ. זה דעת אביי ורבא. אביי ורבא כך סוברים, וההלכה כמותם גם לפי רשב"ם, נכון? הם חולקים עם רב חסדא. באמת הכל יתפוצץ. הכל ייסוג אחור. אבל רב חסדא לא סבר ככה פה. הפקרנו, נגמר. עד כאן, אני מסכם. תשוב את הראש, שהציבור ישים לב, יקרא את זה אחר כך עוד פעם, יש היום שבועה, הוויכוח כאן אם זה מלאכותי, או שזה חיפוש האמת, ומקבילה לשיטה הזאת, זה שיטת רשב"ם כאן, שנראה ברשב"ם של קודם נגבר זה דין מלאכותי, עד כדי כך שעודת בדין לא תעזור אחר כך מעיקר הדין. נגמר, מה שהיה היה ועבוד. תוספות לא לומדים ככה, אני רוצה לקצר את ההליכים, כי הזמן מאוד מתקצר, ואני חייב להגיע למגיע כוח הטענה. אי אפשר לפספס את הנקודה הזאת, הרי בגלל זה באתי. אני באתי לדבר על קריבי דרבית בערבים, מה לומדים פה חזקת הבתים? זה במסגרת חודש אדר, כן? אז תוספות כאן מפלפל שהסיבה הגיעו עדים, רק העדים לא ידעו לקבוע שרבידי קרוב יותר. העדים רק ידעו שרבידי קרוב. אז מה קרה? כל מה שקרה שרבידי עכשיו הוא ועד היורש. והאיש הזה הוא ספק, אין ספק עם זה מדי ודאי. ולכן הוא מאבד את הקרקע. עכשיו נוצר ויכוח על הפירות. מה זה אנה מקרב נטפי? הכוונה שיש לו מיגו. מכיוון שבעצם לא הוכחנו באמת, אין הוכחה אמיתית שרבידי קרוב יותר, זה רק בחזקת, כן? אני לא יודע, פלפלתם בזה? מה זה אין ספק מוצאים מדי ודאי? איזה מין הכרזת ודאי ממונות? אז תעיינו, זה כפול בסוגיה ביבמות. חוץ מיבמות פרק החולת, שזה נמצא שם במקור של ספק ויבם, זה נמצא גם בפרק נושאים על האנוסה. שם יש אישה שלא שתה חבלה שלושה חודשים, ולא יודעים של מי הוולד. הוא לא יכול לרשת לא את האבא הזה, לא את האבא הזה. היורשים הוודאים אומרים לו, הייתי ראייה שהחונת ושקול. וזה הדין שעליו אומרים, אין ספק מדי ודאי. אין ספק מדי ודאי, זה מתודה הלכתית לקבוע מי המוחזק ומי המועצה שצריך להביא ראייה. לכן, רב חסדא טוען כאן, שמכיוון שעל הפירות יש לו ראייה, מכיוון שעל הפירות יש לו ראייה,
אז נכון שעל הקרקע אין לו רעב ומפסיד, אבל הפירות יש לו רעב והוא לוקח. והבאי ורבא טוענים שהפירות נגררים בעצם אחרי הקרקע. אם את הקרקע הוא מפסיד, אפילו במצב של חוסר ראייה, רק מדין המצים מחברו עליו בראייה, בעצם הוא מפסיד את הקרקע. עדיין הפירות נגררים אחרי הקרקע הוא מפסיד. עכשיו, פה יש הבדל בין הרשב"ם, בין התוספות לרמב"ן. ברמב"ן מדוקדק שהגבר הזה בעצמו לא ידע להגיד בוודאות שהוא יותר קרוב מרבידי ברבין. ועל זה הנימוקי יוסף אומר כאן, שלו יצויר שאחרי כל מה שקרה, הגבר עדיין ממשיך לטעון בלהט שהוא הקרוב יותר, כן, זה כתוב כאן בנימוקי יוסף, אם הגבר עדיין טוען שקרוב יותר, עמי גריל גם לפי הבאי ורבה. רק פה מדובר שהוא לא טען בלעד שקרוב יותר. הוא לא ידע כבר. הוא כבר לא ידע אם הוא מת יותר קרוב או לא יותר קרוב. זה כתוב ואני מוקיר יוסף פה. שהוא אומר, פירוש, דילו אבל רבי דיסעד הידו קרוב תפי אפילו רב חיסדה ומודה במיגוד במקום מדים לא אמרינה. ויהי גרב הטעין, גוף היה וטעין ודאי שקרוב יותר, עמי ופליג לבי ורבה. יהיה נאמן במי טעין שהוא קרוב תפי מיגודי באמר לא אחלי. וזה ההבדל בין תוספות לרשב"ם. תוספות לא נזכר כל החשבון הזה. לפי תוספות, תמיד לפי הבאי ורבא הפירות יגררו אחרי הקרקע. לפי הרמב"ן ונימוקי יוסף שמבליט את הנקודה הזאת, אם הקרוב השני הזה יטען עדיין בוודאות שהוא קרוב יותר, המיגו יעזור והפירות לא יגררו אחרי הקרקע. מה ההבדל? פה יש שרוצים לומר שההבדל למיגו זה ברור האמת או כוח הטענה. יש מי שרוצה לומר, בישיבות, רב אלחונה לא מדבר על זה, אבל יש מי שרוצה לומר. למה? כי רב אלחונה ייסד יסוד, כשהוא חקר את הנושא הזה, אז הוא ייסד יסוד, שאם מיגו זה ברור האמת, כשמיגו זה ברור האמת, לא יכול להיות הדין של פלגין הנאמנות. אם התבררה לך האמת, אתה חייב ללכת עם זה עד הסוף. אין אמת לגבי זה ואמת לגבי זה. אם זה רק כוח הטענה, אז אתה יכול לומר, מה שכן כן, מה שלא לא, זה לא ברורי האמת כאן עכשיו, לא בגלל שהתבררה לי האמת. ככה הוא טוען, יש לפקפק באמירה הזאת, בעצם הטענה הזאת שלא שייך פלגין הנאמנות, אם איגו זה ברור האמת, יש לפקפק בזה, אבל אני כרגע נכנס לפי רב אלחונן, אז אם זה ככה, אז נגיד, תוספות שאומרים שהפירות, תמיד נגררים אחרי הקרקע, ואי אפשר להגיד שהמיגו עוזר על הפירות, גם כשהוא יטען בוודאי יש לי יותר קרוב, יש לו מיגו, זה לא יעזור. כן, זאת אומרת שהמיגו זה ברור האמת. אם מיגו זה ברור האמת, אז מלא אין פלגין הנאמנות לפי רב אלחונן, תחליט, או שגם הקרקע אצלו, ואם הקרקע לא יצא, אז גם הפירות לא אצלו. אי אפשר לחתוך את זה לשתיים. והרמב"ן לפי זה יגיד, שזה כוח הטענה, אז על הפירות יש לו כוח טענה, למרות שזה לא יתברר כאמת הוא לוקח, ואת הקרקע הוא מפסיד. זה הליבה והחקירה של רב אלחונן. עכשיו אני מתחיל להתווכח. בסדר? מעכשיו אני מתחיל להתווכח. רב אלחונן, הוא חידש את החידוש הזה. אני לא יודע אם הציבור למד היטב את דברי רב אלחונן בחלק ב' סימן ג', שם המקור של הדיון, יש לו דיבורים כאן בבבא בתרא, שהוא מסתובב עם הסברה הזאת, אבל המקור של כל הדיון זה בקובץ חלק ב', סימן ג'. רב אלחונן מתחיל מאיסורים, פעמים אמונות. רוב המסבירים שהולכים להסביר את כוח הטענה, למה אתה נותן לבנם את הכסף? הרי אתה לא מאמין שזה שלו. אם מיגו זה ברור האמת, כל אחד מבין בשכלו, שזה סיבה לתת משקל לטובת הבן אדם שאני מאמין לו. השאלה איזה רמה זה? פה יש דעות אפילו אולי זה יותר טוב מידים, פחות טוב מידים, ויכוח כאן בראשונים, האם היה על זה ויכוח בגמרא? אם אתה מאמין לבן אדם, כל אחד בשכלו הישר מבין שכשאני מאמין לבן אדם, זה סיבה לפסוק את טובתו. ברמה מוסלמית, אני חושב שלא, הסיבה הזאת מתנגשת עם חזקה, מתנגשת עם ידים, מתנגשת עם רוב, מה הסיבה יותר טובה? על איזה ברור אני הולך יותר? זה היה כבר נתון לדיונים וויכוחים, אבל כולם מבינים את זה.
מיגו בקיצור זאת לא הלכה שכתובה בתורה להדיה, התורה לא גזרה לדון מיגו, נכון? זה סברה שלנו לדון מיגו, וממילא אנחנו יודעים את זה. אבל לפי רבי אלחונן שמיגו זה כוח כזה, שמכיוון שבתנה ההיא הוא היה, היית הולך איתו, תלך איתו למרות שאתה לא מאמין לו. רבי אלחונן צריך להסביר למה עושים את זה. למה עושים דבר כזה? אז אם מיגו היה גזרת כתוב, שדנים מיגו, אז תגיד, התורה גזרה על הראש של הקדוש ברוך הוא, שככה דנים. אבל זה סברת בני אדם. אז אני חוזר לשיעור שדיברתי. הלכה שממקורה בסברה, צריכה להיות מסתברת. ואני, אז התקשיתי, שאלתי מי יודע להסביר לחילונים מה זה כוח הטענה, 10 אצבעות בערך הורמו באוויר, ואני התקיים בי ותתחלחה למלכה מאוד. איך ייתכן דבר כזה, 10 אצבעות מורות באוויר? אני לא יודע להסביר את זה עד היום. עכשיו, ההסברים האלה שדנים, שבעצם זה מגדיר מי המויצי ומי המחזיק. אתם שמעתם הסברים כדי, נכון? מי שיש לו כוח הטענה, הוא בעצם המוחזק, זה הגדרה. זה כמו שאני אומר, אין ספק זה מדוודאי, זה מתודה לקבוע מי המחזיק ומי המוציא. אז גם מי שיש לו את הטענה הטובה על הממון, הוא בעצם מוגדר מבחינתי כי המוחזק והממון, ואני דורש לראות מה שאני, לא שאני יודע שזה שלו, כי אני לא מאמין לו, אני לא יודע שזה שלו, נכון? זה עוד היה הולך טוב בממונות, נניח. נניח. אבל אנחנו לא עוסקים כאן בממונות. רבי אלחונן התחיל מאיסורים, תבדקו אותי. לא יודע אם ראיתם בפנים את כל רבי אלחונן, התחיל מאיסורים. הוא אמר שבאיסורים הולכים אחרי זה. מה היא באיסורים שאך מוחזק? אין באיסורים. אבל בידו זה נאמנות של התורה. שנייה. עוד פעם. בידו זה סברה להאמין. ואם אתם משתמש לזה אחרת, כמו שהר"ן אומר, שלקבוע תגיל של הילד, זה כאילו בידו של אבא, זה נאמנות התורה לקבוע את זה. ואני רוצה להתייחס להראה של רבי אלחונן, שתקשיב כבוד הרב. רבי אלחונן רוצה להביא ראיה, למה האדם אומר, קידשתיה וגרשתיה את ביתי, אז הוא נאמן? אם הוא אומר, היא נשבט, הוא לא נאמן. תאמין לו במיגו, כשאומר נשבט, לפסול את המכהונה, שאם הוא היה שקרן, היה יכול לומר. אם היה שקרן זה מילים שלי. אסור להגיד, כן? מוקצה מחמת מיוס. אבל אם יש לו מיגו שהיה יכול להגיד שהוא קידש וגירש אותה ותפסלת לכהונה. תשובה ראשונה, הר"ן אומר בקידושין סמך ד' שזה מיגו לחצי טענה. הרי הוא רוצה לפסול אותה גם לתרומה. אם היא נשבית, היא פסולה לתרומה. אם הוא רק גרושה, היא קשרה לתרומה דבי נשה. אז זה לא מספיק לו, זה לא מיגו. וזה הוא אומר, המהלך הזה של הר"ן דרך ברור האמת. הוא מודה, רבי אלחונן. המהלך השני, הוא אומר, תקשיב, זה נאמנות מיוחדת של התורה, שלם יכול לומר, קידשתיה וגירשתיה, זה נאמנות שהתורה נתנה את ביתי נתתי לאיש הזה. אי אפשר לטלטל את זה על ידי מיגו לשום מקום אחר. אומר רבי אלחונן, למה אי אפשר לטלטל? אתה לא מאמין לו, מה הבעיה? סימן שזה לא בגלל נאמנות, זה כוח הטענה. וכוח טענה לא התחדש, כשהנאמנות היא התורה נתנה את זה פה ולא פה, אי אפשר לטלטל את התורה. זה הטענה שלו. אחר המחילה, יש להתווכח. הרי זה בדיוק הנקודה, כשאני בא לקבוע דברים כאלה, זה הרי דבר שבערווה, צריך שני עדים תמיד. צריך שני עדים. מיגו זה סיבה למין בן אדם, אבל אין שני עדים. אין פה שני עדים. אז אם אין פה שני עדים, למה אדם נאמן? יש לו מיגו, ואני מאמין לו שנשבט בפדיתיה, מבחינת האמון. זה לא יעזור, כי זה לא כוח כמו שני עדים שאני צריך. לקבוע שהיא פסולה לכהונה. זה הכוונה של הר"ן. אלא מה? כשהוא תן קידשתיה וגירשתיה ופסלתה לכהונה, ושמה התורה היא מינתו. התורה הפכה אותו להיות כמו שתי דין לקבוע את הדבר הזה. איפה שהתורה קבעה, שיש כאן יוצא מן הכלל, כן. איך אפשר על ידי מתודה של להאמין לבן אדם, להפוך אדם שאני רוצה להאמין לו להיות שניים? משל למה דמר דומה, יבוא משה רבנו, כמו שמעתי מקודם, ויגיד שרוב אני לבא משיבון 100 שקל. אני אגיד, משה רבנו, אני לא מאמין לך. וואו, אני מאמין לך. אם ככה, אתה כמו שני דין, אני מוצא ממון. דן שעושה את זה, מעיפים אותו על המקום. נגד הדין. תאמין לי, משה רבנו עד מחר. שניים, זה לא. זה מה שהר"ן אומר. אבל בואו נתקדם, אני פשוט לא אספיק כלום. אני רוצה לנקודה הזאת להגיד. רבי אלחונן בעצמו רוצה ללמוד פשט ברישוינים. הקושייה הידועה, הניזי דרך לחושלי, אבו עד שמואל להאמין שהם הזיקו עד כדי דמיין. על מי צריך להוכיח שהנזק? על התובע, נכון?
ויש לו מיגו, וזה מועיל. אז אם נגיד שמיגו זה סיבה להאמין לבן אדם, שכוח, אז הוכחת. אבל אם זה לא סיבה להאמין לבן אדם, אז זו שאלה כבדה, האדם שאמור להוכיח את התביעה שלו, למה הוא מקבל, להפוך אותו למוחזק בכסף שהוא רוצה להוציא מהשני, הוא רוצה להוציא כסף נזיקין מהשני, זה המטרה שלו, הוא לא רוצה את האיזים, הוא רוצה את הכסף של נזיקין השני. זה חידוש גדול. אבל הראשונים שאלו שאלה, ורבי אלחונן בעצמו חזר על שנת הראשונים, הרי זה מיגו דעזה. כי כשהוא טוען הזיקו אותי, חברו לא מכיר בשקרו. וכשהוא טוען קניתי, חברו מכיר בשקרו. ואין מיגו במיגו דעזה. כולם יודעים מהכלל הזה. אין מיגו במיגו דעזה. נכון? וזה ראיה מדברי רבא, שרבא אמר מפתימה מהתורה, ועודם סתן הישבה, תאמין לו שמי השקרן היה כופר הכל, ואז נאמן גם לשבוע, תפתור אותו משבוע לחמישים שהוא כופר בהם. הוא אמר, אין עדיין מספר לפני בעל חובו, למדו הראשונים, השאלה למה אתה לא אמין לו במיגו, זה ויכוח בין הראשונים הגיוני מה הרבא שאל, אבל לפי הראשונים הוא שאל, תאמין לו במיגו, ומה הוא תרץ? אני לא מאמין לו במיגו, בגלל שזה מיגו די עזה, חברו מכיר בשקרו, לא יכפור. לא, לא, זה הרי מגרש. לא, לא, אני מדבר על אלה שלמדו ברבא פשט שאומרים מגודי עזה. אני עוד פעם אומר, הראשונים שלנו את הסתירה, הם אלה שלמדו ברבא שאלה, למה לא אומרים מיגו? תשובה, זה מגודי עזה. שזה הראשונים נגד הגאוינים. זה נושא לשיעור אחר, לא ניכנס לשאלת הגאוינים כרגע עכשיו בכלל. אבל הראשונים האלה שאלו סתירה. רבי אלחונן מעתיק רן בכל הנשבעים, שהרן אומר, לממון מיגו דעזה מועיל, ולשבועה הוא לא מועיל. לפתור משהו לא מבין. הבין רבי אלחונן ברן. הוא הבין ברן. שלשבועה, כדי לפתור משפט צריך ברור האמת. למה משמיעים? לברר את האמת. אני לא מאמין לבן אדם. מיגו דעזה זה לא ברור האמת. הסיבה שלא תן את הטענה שלה, כי הוא לא מעיז. לא התברר לי האמת שהוא צודק על הטענה שאומר עכשיו. ככה רבי אלחונן. אבל אם זה לנצח על ממון, זה לא קשור לברור האמת. זה כוח של טענה. אז אם אפילו לא היה טוען, ואני לא מאמין לו שהעזים הזיקו, אבל הוא היה יכול לנצח בדין ולטעון, העזים שלי, אז הוא מנצח, יש לו כוח לנצח בדין ולטעון שהעזים הזיקו, למרות שאני לא מאמין לו, לפי דבריו. כך הוא לומד פשט ברן. אחרי המחילה, דברי הרן הם דברי הרמב"ן. והרמב"ן כאן, בבבא מציע, לא אמר את הפשט הזה כשהוא חילק בין ממון לשבועה. זה פשוט, טוב, אני לא יודע, חידושי הרמב"ן כנראה לא היה לו, אבל המקור של הרן זה דברי הרמב"ן, והרמב"ן אומר חילוק אחר. הרמב"ן אומר, אל תלמד פשט שמיגו דעזה זה ודאי לא מיגו, אני מקצר בגלל השעה המתאחרת, אל תלמד שמיגו דעזה זה ודאי לא מיגו, זה ספק אם זה מיגו או לא. מה עשתה התורה? היא השביעה כדי לברר. אמור מעטה, אומר הרמב"ן, בעד איזה דרך לחוש לי, אי אפשר להאמין לו לגמרי, כי מי אמר שהוא היה מעיז? מצד שני, אבל אולי הוא היה מעיז. אז מה התרופה? תשביע אותו שהעיזים הזיקו אותו, ותאמין לו במיגו. לכן המיגו מועיל לממון ולא לשבועה. הכוונה, זה ספק אם זה מיגו, ואי אפשר להחליט את זה בוודאות, רק באמצעות שבועה זה ככה. אז בתורה יש רק שבועות נפטרים, וכשחזל אחרי שבועות נוטלים, אז אפשר, על אנשים שיש להם מיגו נוטלים בעזה, לחדש שבועה ולהאמין להם. אז הוא יועיל לממון, אבל לא עד כדי כך שבלי שבועה, בתנאי שגם היא שווה. ואומר הרמב"ן, מכאן למדו כל הגאונים, בעד זה דרך לחוש לי שיש שבועת נוטלים שלא כתוב בגמרא בשום מקום. בגמרא נראה שהמיגו מצליח, לא כתוב שבועת נוטלים. מאיפה הם לקחו את זה? מהרעיון הזה, ככה רמב"ן טוען לשיטתו שהמיגו אומרים לפטור משבועה, והוא חושב את זה גם בדברי הגאונים, והוא חולק עם הרי מיגש, חושב שהרי מיגש חידש, ולא להיכנס כל הפלפולים. כל מעיין בצדק רואה שהרן, ואגב, אם תסתכלו את כל התלמידים של הרמב"ן, ראה, תתחילו לחפש טוב טוב טוב. כל הראשונים הספרדים שהעתיקו את הרמב"ן, אם הם הרחיבו טיפה לדבר, חזרו על דברי הרמב"ן ככה. זאת אומרת, מה שרבי אלחונן חשב שכתוב ברן חילוק בין שתי סוגי מיגו, זה לא נכון. מה שכתוב ברמב"ן זה
שמיגו זה ברור האמת, אבל כשיש לי ספק אם האמת מתבררת, אני לא יכול לבנות את המיגו בלי הצורך להישבע. זה החילוק של הרמב"ן ומה שהר"ן מעתיק, ולא כרב אלחונן ומשאיר את המיגו בבירור האמת, ולא עם הרעיון החדש של כוח הנאמנות בכלל. מה התשובה השנייה בראשונים? הסימנטיקה, תשובת הרשב"א, לא יודע אם הציבור ראה, הרשב"א חוזר על זה, יש לנו כיוצא בזה בראש פרק חזקת, גבי אני זה דרך לחוש לבני ארדיה, תפס באומר יחוש לה וקטן באוטובה, אמר ועוד ישמול יכול לטעון כדי את מהן, משום מיגו דל כוחות, וכולי וכולי. מה הוא מתכוון לומר? אז אני נמצא כאן מקודם, אני אקצר מאוד, הקצות מעתיק את זה בפי ב' סיף קטן י' ד' בכללי מיגו שלו, הוא מעתיק את תשובת רשב"א הזאת והוא מבאר אותה, אבל הוא קצת מסבך אותה, אני אגיד את זה יותר פשוט. הקצות אומר, כשאתה חושד בן אדם, מה מיגו עושה? לגרום שאדם לא שקרן להאמין לו, נכון? אתה לא יודע אם כן או להאמין לו, אם הוא יישבע, אם הוא יש לו מיגו, אז אתה סיבה להאמין לו, מה לי לשקר, אין תתה אחרת. נכון? אומר הקצות, אם ככה, השאלה, מה אתה חושד אותו? מתי הגמרא אומרת ברבה, שאני לא מאמין לו שהוא מת רק חייב 50 ואת ה-50 שאני לא חייב, ואין לו מיגו, כי אם הוא השקרן זה לא אומר שהוא מעיז לטעון, זה כשתובעים אותו. הוא מתגונן, הוא השתמותי. הוא בן אדם עלה נידף, בעצם אין לו כסף, והוא מודה על מה שהוא לא מסוגל לשלם, כמו שהגמרא מעריכה שם את כל הסיפור. אז אתה רוצה לחזק אותו על ידי מיגו? הוא לא ימיז. אבל אותו בן אדם שתפס את החוש, את העיזים, אם הוא לא צודק, איזה פרופיל בן אדם הוא? הוא גזלן אלים, נכון? אם הוא לא צודק, על הצד שלא צודק, אז מה הבן אדם הזה מה? הוא גזלן אלים, נכון? הוא תפס עיזים, טוען שמגיע לו כסף. אז אם זה החשד, אז מה אתה חושב שמיגו לא יברר שהוא דובר אמת? אולי הבן אדם הזה, הגזלן אלים, פוחד לשקר שקר שחברו מכיר בשקרו, מה פתאום? לחומרת החשד, האדם הזה אין לו רמזור אדום שעוצר אותו. אדם כזה גם לא אכפת לו לטעון שקרים בפני חברו שמכיר את האמת. כך כותב הרשב"א. מקורו ברבינו יונה. רבינו יונה בדף ל"ו אומר את המהלך הזה. בלי הסיבוכים של הקצות. תראו רבינו יונה בדף ל"ו, הוא המקור של תשובת הרשב"א הזאת. הרשב"א בדף ל"ו העתיק את הרמב"ן, דרך אגב, כי הוא תלמיד גם של רבן גם רבינו יונה, העתיק את הרמב"ן, פעם העתיק רמב"ן, פעם העתיק רבינו יונה. שוב, גם התשובה הזאת בראשונים על המיגו המוזר שאני זכרו שלי, משאירה מיגו בתור ברור האמת. האמת מתבררת. בקיצור, השאלה שרבי אלחונן שאל היא שאלת הראשונים, וכל תשובות הראשונים לפנינו מחזירות אותנו לבירור האמת. אף תשובה לא מחדשת חידוש בומבסטי, שמיגו זה סוג חדש של מתודה איך להכריע בדיונים. פלא גדול רבי אלחונן. אני רק רוצה להעיר שתי נקודות. א', מקור, הקצות בעצמו מרמז, בפי ב' י' ד', שהמקור של רבינו, של הרשב"א הזה, זה בתוספות, בבבא קמא. תוספות שם ארוך, קופזיין, האדיר, האדיר, האדיר. תראו אותו פעם, שואל, מאין את זה דרך לחושתי? ותוספות אומר, מידי דקפיד איזה אחרת? ואחרונים נלאו מלהבין מה ההבדל במידי דקפיר, לא מידי דקפיר, מה הכוונה. לפי הרעיון הזה, הדברים פשוטים. כשתובעים אותו והוא על הנידף, הוא הכופר, אז אני אומר שהוא לא היה מאיס פניו. אבל כשהפוך, כשהוא התוקפן, הוא תוקף איזים, אין המעצרים, בטח שהוא נאמן במיגו. אני רוצה לומר עוד דבר, אסמך רבי אלחונן, הוא לא כתב את זה, רצו, הציבור ימחה לי 5 דקות, אני אומר את זה בזרזות, רצו לומר על הנושא של מיגו מממון לממון, בטח דיברו גם על זה, מיגו מממון לממון, מורדכי שכותב, אגות מורדכי בבא ממציאה, מיגו מממון לממון מועיל בשבועה, ולא מועיל בממון. אמרו בעקבות רבי אלחונן, אותו מתודה, אם זה ברור האמת, מה אכפת לי ממון לממון, האמת התבררה, השקרן היה אומר ככה. אם זה אבל לא ברור האמת, אלא זה הכוח על הממון, אז אתה צריך כוח על אותו ממון. לא עזר לך כוח לממון אחר. לא עזר בכלל. אחר המחילה, דברי אגות מורדכי, תרשמו מראי מקום, לתשובת רבינו תם. הוא בעצמו כתב תשובת רבינו תם.
נמצאת לפנינו בספר הישר חלק התשובות, לא חלק הפסקים, תשובה למד ג' אות א'. וכתוב ברבינו תם, שמי גם אמנו לא אומרים, כי זה לא ברור האמת. אומר רבינו תם, אני במיגו מאמין למי שהיה יכול על הממון שהוא טוען, לטעון טענה אחרת, אני אומר, מה לי לשקר, אם הוא יכול לטעון ככה, אני מאמין לו גם על ככה. אני מוסיף מילים, את המילים שלי, ותראו אחר כך תרבן אותם בפנים. אבל דברים שאתו אדם שלא גנב ממון אחר ולקח ממון אחר, זה, בגלל זה אני כאילו אמין על הממון הזה, מה פתאום? ברור ברבנו תם שהוא בא במיגו מאמון לערער את הנאמנות. וזה נזכר בחלק בשנים כסוג של מיגו די עזה. חלק בשנים אומרים, ממון עם ממון, זה סוג של מיגו די עזה כזה. כי זה לא משכנע אותי, כמו מיגו די עזה שלא משכנע אותי, זה לא משכנע אותי. למה זה מועיל לשבועה? על זה המורדכי בעצם משלים. למה זה מועיל לשבועה? כי לשבועה, בשביל לפתור משבועה, במיוחד שבת התקנה שם, זה שבבא ממצא זה שבת התקנה במשנה, אפילו מיגו כל דו מועיל. ועודין ברבא מיגו כל דו יועיל. היינו, זה ספק אם האמירה מתבררת או לא מתבררת, אבל יש צד שהוא צודק, אני כבר אולי לא צריך להשביע. אבל לממון לא ינצח. אז גם מיגו ממון לממון, כשמדייקים בתוך הראשונים שזה המקור של כל הדיון, לבנות על זה את כל התורה הגדולה הזאת, זה קשור לבירור האמת, לא לכוח הטענה בשום פנים ואופן. וכן הלאה, שוב אני אומר, אני לא מתרץ את כל הראיות בשס, יש מיגויים בשעה שאנחנו לא מבינים אותם, אף אחד לא מבין למה כן או לא אומרים אותם. זה קונץ מאוד קל להגיד, לא צריכים להבין למה שכנעת את המיגו, שכנעת על שכנע אותך, זה ככה הדין. וכל שעס תמוע שאנחנו לא יודעים להדביר אותו, יהפוך להיות ראייה שכל הדין תמוע. לקחו בעיה קטנה, רוב המיגויים בשעס אפשר לבור אותם על ברור האמת בלי שום בעיה. כן? יש 5-10% של מיגויים בעייתיים, במקום להגיד שאני לא מבין אותם, אמרו, כל המיגו אני לא מבין. הכל זה כוח הטענה. וכוח הטענה עובד ככה שה5% האלה הם נפלאים, כי זה הכללים של כוח הטענה. זה לא מסביר. אני אשמח לשמוע הסבר, מי שיסביר, אני אשמח לשמוע את ההסבר. אני מבקש מהציבור לעקוב היטב אחרי דברי הראשונים בכל מיגו בעייתי. אותו דבר הרשב"ם בשטר הזייפה. הרשב"ם נותן משל, ממיגו במקום עדים, לא הכוונה של מה שאני טוען עכשיו יש עדים, אלא מה שיכולתי לטעון, כאילו באו עדים ואמרו שזה לא נכון. אז הטענה שהייתה צריכה ללמד את המיגו שלי היא טענה לא נכונה. אז אין לי מיגו, כי לא יכולתי לטעון, כי עדים סתרו אותי שם. הוא אומר, כשאני מודה זה כמו שיש עדים. אז אנחנו לא מבינים, כולנו לא מבינים את הרשב"ם, הרי כשאני מודה אני יכולתי לא להודות. זה לא דומה כשיש עדים שזה אובייקטיבית. אבל עזבו את הכל, אנחנו לא מבינים את הרשב"ם, אבל מה המשל שלו? הרשב"ם אומר, תדעו לכם, בהודעת בעל דין, קורה מה שקורה לו היו באים עדים וסותרים אותי. נו, שם הם מבינים שאין מיגו. והוא טוען שגם פה זה אותו דבר. אז אני לא מבין את זה, אבל עובד את כוח הטענה, כוח הטענה, מי צריך את המשל ממיגו מול עדים? לא, זה לא, זה לא, לא צריך את המשל הזה. המשל הזה מראה שפשוט אין מיגו. פשוט אין מיגו. בקיצור, תבדקו, מי שיש לו הערות, אני אשמח לשמוע. מי שיש לו תירוצים, אני אשמח לשמוע. הדברים פתוחים, אם רבי אלחולון אמר, אם הקדוש הזה אמר, אז הוא אמר. מה שהוא אמר, הוא אמר וזה קדוש. אבל, כמדומני, שבודקים טוב טוב בראשונים את המקורות, הראשונים השאירו את המיגו על ברור האמת. תודה רבה וכל טוב.